כולם. אני לא יודעת איפה כולם, כולם בבית של כל אחד. עכשיו ארוחת ערב? כן. עכשיו ארוחת ערב. תתעוררי, אני חושבת שאת רדומה. לא. איתן. איזה קור בחוץ יש. מה כן, קרה? יש קור, לא טוב ככה. שלום אסתי. מה הוא אומר לי? הוא אמר לך, הוא אמר לך שלום. כן. את לא אמרת לו שלום. הוא אומר כל כך קר היום. טוב, מתחיל חורף. כן. The korep. The korep. Korep means winter. Papunta kami sa dining, kakain ng dinner. Busog pa ako. Nag-ice cream kasi. Wala, nakakalimutan niya kung sino ako. Kailan na, lumubang ng tongil yun. Boy, mami. Boy, ano putakat lakadelit. אנשים אינם. Ken. Pasok. O, konti pa ang tao. Wala pa yung mga... Ayun ang BFF ni Lola. Kumakain na. Ken, anilo kakatsama okel? Benatime salat. Rakrega. Binigyan ko muna siya ng vegetable salad. מאיפה כולם? Walang makain. Buwikas lang. Kuha ng pagkain dito. Pila. Meron ditong pitot. Sinong may gusto. Saka tinapay. Siyempre, walang katapusang saging. Itong patunay na sobra-sobra ang supply ng saging dito. Bawat mesa may saging. Ayan. Saging. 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 At saging. Dito rin may saging. Busog ako, wala akong ganang kumain dahil ako ay nag-ice cream. Meron pa dito ang veggies. Ayan. At ito ang kanyang pinaka-sauce. Pero wala naman akong gana kasi nga kumain ako ng ice cream kaya pass muna ako sa dinner tonight. Tapos na siyang kumain. אני לא שקטה, אני אומרת לך, בגלל שאנחנו יודעים את האמת. Pabalik na kami, tapos nang kumain. מה? Karnahon, sabi ko sa kanya malamig. לא, לי לא קר עכשיו. תראה את העץ המסכן, מה קרה לו. עינויים, כולו עינויים. Ken. נכון? Tanda na nga naman ang punong to. Nakon. Ken. תראי חורים, אוי אוי אוי. Ulay yes, akbarim bipnim. הכל יכול להיות. יכול Daw להיות. puno, matandang-matanda na. Sabi ko baka may mga daga sa loob. והאלה גם כן. Ang daldal nitong alaga ko. Kutatera talaga to. Lahat napansin. Magbabasa pa to ng mga makita niyang mga nakasulat. גם האלה. אמריקה. Pero wag kayo ha. Parang hindi kami nag-aaway. Tingnan nyo naman ang kamay namin. Ayan. Di ba? בניצולי Yan. השואה.
אני Magbabasa na פה, naman. אם יש כאלה שמבינים מה קרה להם. עכשיו הכל בסדר. מה שהיה זה כבר היה. טוב? צריכים לגלות. כן, מה אבל לא את צריך, מדברת? לא צריך כל הזמן בוכים. זה לא עוזר. אוכל. זה אידאה של אמת. כן, אבל אנחנו עכשיו בשנה החדשה צריך לחזור קדימה, לא אחורה, נכון? כן, בסדר, קדימה. Iyak na naman. Eh, sabi ko, kalimutan na yung nakaraan. Tapos na yun. Look forward. אני אחשוב כל הזמן שאין לי. Ayan. לא אבא, לא אמא, לא אחות. Wala daw siyang לא nanay, tatay, אחיות kapatid. אולי כן, הן לא מתייחסות. אבל יש לך בנות, יש לך ילדים, יש לך נכדים, יש לך נינים, נכון? נו, אז זה, ברוך השם. פה את רוצה לעלות לשם. לא, רק למטה, לא לעלות. מה יש אמה. למטה? לשתה קפה. נשתה קפה, אני רוצה באמת לשתות קפה. למטה? Ken. Ayan, hindi na naman niya natatanda ang bahay niya to. Ayaw niyang umakit. At yudat, yes, lakti mo na po. Boy, hati mo na si Lakpo. איפה? Ine. Ito kasi siya. Ine at. Ine, זה את. איפה? הנה, את רואה? עם משקפיים. משקפיים כהות כן, וחולצה פסים אז. כן, דעת, יותר צעירה. ביחד לכולם. בסוף גם לכם יהיה לו. כן, בואי נשתה קפה. מה, קפה למעלה? לא למעלה, פה, רק פה. למעלה שם, אנחנו פה. טוב. בואי, לאט. יש אחת שיש לה לאט. אמון בלב. נכון או לא? נכון, לאט. אוקיי. מה אלה? לא רואים אותם. מה? לא רואים אותם בחור. הם בפנים. בואי, אני נעשה לך משהו לשתות. Pagtitimpla ko siya. At dahil nga nalilito siya, ang pinangulo ko sa kanya ay pagtitimpla ko siya ng tsaa. Sabi ko kape, pero hindi ko siya bibigyan ng kape. Kasi gabi na. Lalo hindi ito makakatulog. Kaya ito na lang, tea. Hindi niya natatandaan na bahay niya to. Kaya ayaw niyang umuwi. Ito ang ginagamit niya, sukrasit. Dalawang nilalagay ko kasi lalagyan ko siya ng gamot. Lalabas yan. Ano naman kaya ang sasabihin nito? Okay. Ayan. At hindi ko alam kung ano naman. לאן צריכים ללכת? Lamita. ככה? Beta, delisyon עכשיו, לילה. Saan daw pupunta? Sabi ko sa kama. עכשיו צריך לישון, אחרי, הנה את עוד אוכלת, תגמרי לי הכל? את רוצה להסתכל טלוויזיה? אני לא מסתדרת כי קשה לי. למה? זה גדול, את יכולה לראות. אני פותחת את הטלוויזיה, את רוצה? איפה היא? בואי, בחדר שלך, פה אין טלוויזיה, בחדר שלך יש. בואי, ממי. בואי, לאט. Sabi ko, manood siya ng TV. Hindi yung palagi niya akong inaabala. Ay naman. Gusto natin ang kanyang TV dito. Oh, bakit ayaw? Ayun eh. מולר. זה יאללה, תוציאו עובד את זה מפה. ומפסיק. משפחת לינקנקור מחכה לכם בימי המכירות לינקוויק במגוון הטבות מיוחדות.